יום אחד רבא בר שילה פוגש את אליהו הנביא, אומר לו, אליהו, מה שלומך? מה קורה? מה בורא עולם עושה עכשיו בשמיים? אומר לו אליהו הנביא, עכשיו בורא עולם משמיע את כל דברי חכמים אחד אחרי השני, למעלה בשמיים, כולם יושבים, פמליה גדולה. אמר לו, מה כן? אמר לו, כן, אבל מה? חוץ מרבי מאיר בעל הנס. מה? למה לא שומע את רבי מאיר בעל הנס? שואל אותו רבא בר שילה. אומר לו, מה לעשות? רבי מאיר בעל הנס היה לו רב, הרב הזה חזר בשאלה, למד מהרב הזה. לכן לא משמיעים את בורא עולם הצר, לא משמיעים את רבי מאיר בעל הנס למעלה בשמיים. אמר לו רבא בר שילה, אבל למה? רבי מאיר בעל הנס הרי רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. הוא אכל את הבפנים, אכל את הטוב, זרק את הרע. מה הבעיה? אמר לו אליהו הנביא, עצור, עכשיו אני שומע שאומר בורא עולם, רבי מאיר בני אומר, עכשיו ישמיע בורא עולם את הדברים בשם רבי מאיר בעל הנס. מה קרה פה? שפתאום בורא עולם הפך את הכל. אומרים חז"ל מוסר עצום. ברגע שרבא בר שילה פה למטה אמר את הדברים הללו, מה אתם רוצים ברבי מאיר? סוף כל סוף, הוא למד את הדברים הטובים מהרב, את הדברים הרעים הוא לא למד. הוא דן אותו לכף זכות, עכשיו בשמיים הפכו את רבי מאיר בעל הנס מחייב לזכאי. תבינו מה זה כף זכות. שאת הולכת בכף זכות שלך, שאת רואה אנשים ודנה אותם לכף זכות, את מפעילה דברים, את מזווגת זיווגים, את משפיעה פרנסה לאיזה חולה שחשב שהוא חולה, צריך איזה עזרה, עכשיו הוא נוסע עם אמבולנס, טיפול נמרץ. אתה גורם שאיזה יהודי שם שתקוע בפרנסה יקבל שפע גדול, כי כל ישראל ערבים זה לזה. זה הכוח הגדול של כף זכות. הווה דן את כל האדם לכף זכות.